את היום יום של י"ב כסלו, שזה בשבת, אנחנו מקדימים אותו לפני כן. אז הרבי כותב כמה דברים ביום יום. דבר ראשון, הלכה פשוט דבר הלכתי. לבר מצווה, בעלייה הראשונה שהבר מצווה עולה לתורה, אז ההורים אומרים ברוך שפטרני. זאת אומרת, ברוך שפטרני יש נוסחאות שלמות, שונות. יש כאלה שאומרים את זה עם שם מלכות, ברוך אתה השם, ויש כמובן את זה בלי שם מלכות. אז הוא אומר, בחבד נהוג שברכת ברוך שפטרני מברכים בלא שם מלכות. ומברכים את זה לא דווקא, לאו דווקא ביום שבת, אלא גם אם עולה לתורה בראש חודש, או בשני וחמישי, גם או בשבת בערב, במנחה, ולאו דווקא בשבת. אחרי זה רבי מביא עוד דבר. מקובל, בשם מורנו הבעל שם טוב, כששומעים דבר לא טוב על אחד מישראל, אחד, אתה שומע על השנה רעה שבן אדם, על בן אדם שלהם שהוא עושה משהו, עשה משהו לא טוב, גם אם אין מכירים אותו, אז זה יהודי, אבל אנחנו לא מכירים אותו אישית, צריך להצטער על זה צער רב, כי אחת מהם הוא ודאי לא טוב. אתה לא ראית שמעת, אבל זה מי אומר שזה נכון, אולי זה לשון הרע, אבל זה לא משנה בכלל, אם זה לשון הרע, או שבאמת היה. אם אמת הדבר שמספרים על פנוני, הלא הוא לא טוב. ואם אינו אמת, אז מי שסיפר את זה, המספר נמצא במצב לא טוב. אז בשני המצבים, יש פה מעשה לא טוב, ועל זה צריך להפריע. זאת אומרת, מה שצריך להפריע לנו, זה לא מה שקורה לאדם, מה שקורה בעולם. עצם זה שבעולם יורד, יש, הוספנו מעשה רע, אז יש בעולם רע יותר, וזה מה שצריך להפריע לנו. זה מה שהרבי כותב היום היום יום, זאת אומרת לא היום, בשבת. בספר המצוות, לומדים היום את המצווה שעדיין של תומה, אז גם לומדים על העניין של זב, וגם את המצווה הצדיק וב, שזה הציווי שנצטווינו להיות הנבלה מתמה. בהמה, חיה, נבלה מתמה. ופה הרמב״ם אומר דבר מאוד מעניין, ופה, לכן אני רוצה קצת להרחיב עליו. ומצווה זו כוללת תומת נבלה וכל דיניה. והנה, הנני מזכיר לך אתה הקדמה. רוצה שתבין בכלל. אני אגיד את זה ביותר בקיצור, אני אתמצת את זה. אומר, יש מצוות שלמדנו אותן גם בעבר, יש מצוות, כל מיני מצוות, זה לא אומר שאתה צריך לקיים אותן. למשל, הוא אומר, הוא מופה פה דבר מעניין, הוא אומר, אין איזה רשות, אם קורה לך כזה דבר, אז אתה עושה, אז אתה צריך לשמור את המצווה הזו. למשל, הוא אומר, ולא שאנחנו מוזרים מלהתאמה, זה לא מוזר שאנחנו חייבים להתאמה, חס ושלום, עד שיהיו מצוות לא תעשה, אלא זה התורה אמרה, כי הנוגע במין זה נטמע, אם קורה לך שנגעת בנבלה, זה נהיה תמה, אבל אם לא קרה לך שנגעת בנבלה, זה לא, אתה לא צריך לחפש את זה, זה לא, זה לא, היינו שאנחנו אומרים שהנוגע בדבר פלוני באופן כזה נהיה תמה, ואם במצב אחר, אין לו נטמע. אבל עצם התמות הוא דבר של רשות. אתה לא חייב לרוץ לחפש, אני רואה בהמה, אוקיי, אני הולך לתמה, ואחרי זה אני הולך לעבור את התהליך של טהרה. אין לי דבר כזה. כשאני בנם, יש מצוות שזה לא אומר שאתה חייב לרוץ לקיים. כמו כל מיני דוגמה, לא, יש הרבה דוגמות לזה. והוא מביא פה מהספרה, איך שזה מובא שם, אני לא אכנס על כל נושא, כי אין לנו הרבה זמן, אבל זה הרעיון, זה הרעיון שהרמב״ם מסביר פה את העניין, שיש מצוות מסוימות שרק אם הקדוש ברוך הוא
מזכה אותנו שנעשה אותם, אנחנו יכולים לעשות אותם. יש את זה גם כן בחיובי. כמו למשל, בחסידות מוסבר הרבה, בנושא של מסירות נפש, המצווה. המצווה של, ש, של המסירות, להגיע למסירות נפש, זה הדרגה הכי עקבה. בנאדם שמגיע למצב שיקריב את עצמו, את החיים שלו בשביל, להגיד היום, להגן על עם ישראל, אותם חיילים שנפגעו, שמסירות נפש ממש, אפילו נפטרו, או שאפילו נהיו פצועים. אני זוכר שהרבי כתב לי, שהייתי מורב בזה, כתב מישהו שהיה נחת, מצוין צהל, מה שנקרא, שהיה לו 80% מצוינות. אז הרבי כתב לו שזה זכות של בן אדם שזוכה לדבר כזה, אבל זה לא מה שאני צריך לרוץ לחפש את זה. אז זה מה שלומדים בספר, ביד, בספר המצוות. בתפילה, אז אחרי שסיימנו את הנושא של את הציטוט של התורה, של הקטורת, שאנחנו בקטורת, אז בעלי הסידור ציטטו מהגמרא עכשיו. תנור רבנן, למדנו פיתום הקטורת. מה זה פיתום? פיתום זה לא מפתמים. פיתום זה איך מייצרים. מה זה, איך מייצרים את הקטורת? כיצד? פיתום הקטורת כיצד? אז הוא אומר דבר ראשון, 368 מנים היו בה. אתה לוקח, איך, מה, עכשיו ייתן את הפירוט, מה צריך להיות שם. אבל דבר ראשון כולל, אתה הולך לפי 368 היו בה. למה 368? 365 כמעניין יומות החמה, ומנה לכל יום, פרס בשחרית, פרס זה כמות חצי, חצי ממנה, אז חצי מזה, אתה צריך מנה לכל יום, אבל פרס בשחרית, פרס בין הארבעים, אז, אבל ימות החמה זה 365, אנחנו אמרנו שלקחנו 368, אז ועוד שלושה מנים יתרים, שלושה מנים יתרים נוספים, הם כדי שמה מכניס כהן גדול מלוך אופנה ביום הכיפור. זה כדי העבודה של יום כיפור. זה בעצם הרעיון של הזה. אנחנו נמשיך את בנושא הזה, אם ירצה השם, בשיעור הבא. שיהיה לנו כל טוב, בשורות טובות.